ספר דברים שפותח עם פרשת דברים הוא הספר של ארץ ישראל. ארץ ישראל זה בשביל עם ישראל. אבל מה שעושה עם ישראל בארץ ישראל מהווה דגם לחיקוי באנושות כולה. הרי כל התורה כולה בארבעת החומשים הראשונים שלה נותנת סדרה של הדרכות, מצוות, חוקים, אבל אנחנו לא כל כך מבינים מתוך ארבעת החומשים האלה למה כל זה מכוון. לעומת זה, בספר דברים אנחנו רואים פתאום שכל המצוות כולן מסודרות בתור החוקה המדינית של העם העברי במדינתו. והדבר הזה מגלה לנו שיש לתורה כוונה של סדרי פוליטיקה. דבר שהוא מיוחד לדת היהודית. כל הדתות כולן אינן עוסקות באופן ישיר בנושא הפוליטי. זה אפילו נחשב להתערבות של מין בשאינו מינו. הדת עוסקת בענייני הפרט, המדינה עוסקת בענייני החברה, והעולם הורגל כבר על ידי הנצרות לאמירה הקצת בעייתית, תנו לקיסר את אשר לקיסר ולאלוהים את אשר לאלוהים. והנה התורה מגלה לנו שלא, לא כך הוא. מה ששייך לקיסר שייך לאלוהים. סדרי החברה הם עניינו של הקדוש ברוך הוא. ואפשר לומר שאדרבה, החובה להתעסק בעניינים פוליטיים נובעת מכך שהפוליטיקה היא המנוף העיקרי להזיז עניינים בחברה האנושית. ולכן חייבים לסדר קדושה בענייני הפוליטיקה, וזה מה שספר דברים עוסק בו. ומכאן אנחנו מבינים שמה שעם ישראל עושה בארצו, משמש אחר כך כדגם לחיקוי לאומות אחרות, שכל אחת תיקח מתוך סדרי החיים של עם ישראל את מה שמתאים לעניינה היא. וזה הסיבה שאחת משבע מצוות בני נוח היא מצוות הדינים. כלומר, שחייבים להקים איזשהו מוסד חברתי שדואג גם להסדרת היחסים בתוך החברה, ולא רק כדי שהחברה לא תסתפק אך ורק בחיים רוחניים. יש גם עניין של צדק ויושר בסדרי החברה כולה.